פסטיבל מספרי סיפורים ה-22 מה-24 בספטמבר עד ה-5 באוקטובר. 10 ימים של סיפורים מצחיקים, מרתקים, מעניינים, מדהימים, מלבבים. כל הסיפורים האפשריים, מהסיפורים האקדמיים על הקמת האוניברסיטה העברית בירושלים בהר הצופים, ב-100 שנים לתורת היחסות של אלברט איינשטיין, לא אריק איינשטיין, לבשתי היום אדום במיוחד לצורך העניין הזה, שימו לב. והנה, יש לנו גם 75 שנה לידיעות אחרונות, ויש לנו סיפורים מכל כיוון אפשרי, משייטת 13 ועד עברית שפה רבה. מהאדון הנכבד שבא אלינו מעיראק, הלו הוא איסם אראבו, ועד לכל הזמרים והנגנים מהחפלה הרומנית והחפלה הבולגרית והשמחה האתיופית, ואתם תבואו, תרגישו בבית. 10 ימים, מאות מספרים, אלפי סיפורים, ראו, הוזמנתם.